אני רוצה להזמין את יונתן, יונתן שלם, שיציג את שילוב שאלוני וסקרים בהוראה. הנושא הזה הופך להיות יותר ויותר משמעותי ודומיננטי במוסדות, כמובן לצורכי ההוראה הסטנדרטיים, אבל היום סביב נושא של הערכה והערכה חלופית והערכה מעצבת ומסכמת, הנושא הזה הופך להיות יותר ויותר משמעותי. אז אנחנו נשמע, אז אנחנו נעבור ליונתן, ובהמשך גם נחשוב אם יש איזושהי נושאים נוספים שאני רוצה לקדם ביחד כקבוצה סביב הנושא של סקרים וכלים טכנולוגיים שיכולים לסייע למוסדות. אז יונתן, בבקשה. תודה רבה אלי, מיכל וכל הצוות של מיטל שהזמינו אותי היום לדבר ולהסביר לכם טיפה על עולם של סקרים ושאלונים. אני אציג את עצמי באמצעות שקף ומיד נעבור לדברים הבאים שיש, שהכנתי. אז ככה תרגישו בנוח גם לשאול שאלות תוך כדי ולהתייעץ. אז אני בעיקר, מה שאני עושה זה לתת שירות לארגונים בכל תחום של פתרונות למידה מותאמים אישית ותשתיות שתומכות בכל טכנולוגיה שצריך בתוך ארגון, ואתם מוזמנים לקרוא. אז שוב תודה על ההזמנה ואנחנו מתחילים. כמובן שאני אמסור פרטי קשר למי שרצה לשאול, לצרוך עוד מידע בשמחה, ואני תמיד שמח לחוק. אז טיפה עלינו, נכון, העולם של הלמידה השתנה והסטודנטים השתנו והדרך שבה אנחנו לומדים ועובד ממוצע הוא משקיע רק אחוז משעות העבודה שלו בשבוע להשקיע בלמידה. אבל גם אם אנחנו מדברים על סטודנטים ולא אנשים שעובדים, בכל זאת אנחנו רואים שפרקי הזמן יורדים, האפשרויות של הדרך שבה אנחנו נגרום לסטודנטים ובכלל לכל מי שצריך להיות תלמיד שלנו להבין ולהשקיע בלמידה זה מתגמד, ולכן אנחנו צריכים לחשוב על שיטות חדשות איך בעצם לגרום ולפצח, אוקיי? זה ממש לפצח, איך אנחנו משתמשים בעוד ובעוד כלים שהעידן הזה, העידן הטכנולוגי שיש בו המון כלים מאפשר לנו. ותחום מאוד חזק זה כמובן כל מה שקשור ללמידה אקטיבית. אם מצד שמאל אנחנו רואים את הלמידה המסורתית שחלוקת הזמנים היא החלוקה היום שקיימת למבנה של שיעור רגיל, אז מצד ימין אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לשלב במהלך שיעור רגיל עוד כלים אינטראקטיביים שיהפכו את הלמידה להרבה יותר משמעותית, וגם שהסטודנטים, ושוב אני אומר סטודנטים כי זה אקדמיה פה, אבל אני מדבר על כל מגזר, על כל ארגון ועל כל מבנה שלומד, כן? לשלב עוד כלים שניתן. אז איזה סוגי כלים אנחנו מכירים? חוץ משאלונים, יש לנו מצגות וסרטונים ולומדות אינטראקטיביות ווידאו. אפשר כל כך, יש מגוון עצום של כלי למידה, שאני גם יותר בגישה של מיקרו למידה, זאת אומרת ממש לקחת יחידות, לפצח, לשים אותן במנות קטנות, כל מנה זה, אבל אנחנו פחות נדבר על זה היום, יותר על בתחום של של בעצם של סקרים. ולפני שאני בכלל נכנס אל סקרים ואני מראה את זה שהם כלים, חשוב לי מאוד להגיד שאנחנו מכירים את הטקסונומיה של בלום, שהיא מדברת מהשלבים של ה-remembering, האפשרות בכלל שלה לזכור, כן? שתלמיד מצליח, סטודנט מצליח לזכור את החומר שאתם מלמדים, ועד למקום שבו הוא כבר נמצא למעלה, ב-creating, כשהוא מצליח לייצר משהו חדש מהחומר שהוא לומד, וברמה מאוד גבוהה. אז גם פה אנחנו, בעצם מה שאני רוצה, מה שאני מבקש היום להגיד, זה לקחת את המדרג הזה ולייצר שאלות לפי הטקסונומיה של בלום. לדוגמה, ניקח את השאלה של רב בחירה. יש לנו אפשרות של single choice, נכון? שאלות שאנחנו נעשה אותן, שאפשר לענות עליהן עם תשובה אחת,
שאלות שאפשר לענות עליהן עם כמה תשובות, כן? אז אם זו שאלה שאני מתכנן על שאלה שהיא single choice, אז בעצם אני מתייחס לשלבים הדי הראשוניים של remember, של understanding, זאת אומרת, שלבים שאני רוצה לבחון אם התלמיד זוכר, הבין את החומר, אוקיי? כן או לא. בשאלות של פתוחות, אוקיי? של סיעור מוחות לדוגמה, או שאלות פתוחות, או הבעת דעה, דירוג, אוקיי? זה כבר מתייחס לשלבים הרבה יותר גבוהים, רגע, זה לא מופיע, מתייחס לשלבים הרבה יותר גבוהים, בטקסונומיה של בלום. אני פשוט, יש פה תמונה שלא מופיעה לי, כי זה מה שחסר מצד שמאל, אבל אני אגיד ששאלות כמו ענן מילים, בסדר? ושאלות של פתוח וסגור, ושאלות שהן בעצם מייצרות לנו תמונה, להגיב על תמונה, ודירוג, זה בעצם שאלות שמתייחסות אל המדרג של בלום בצורה שהיא עולה, אוקיי? שאנחנו יכולים בעצם לקחת את זה ו... ומפיסת מידע מסוימת נבקש את הדעה של הסטודנט. אז גם שאנחנו, בעצם מה שאני רוצה להגיד, שכאשר אנחנו באים לבחור את סוג השאלה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים, איזה בעצם מדרג חשיבה אנחנו נרצה שהסטודנטים שלנו יעבדו עליו, בסדר? אז לקחת סתם שאלה מסקר ולשים אותה זה לא חוכמה. בעצם לפצח ולחשוב איזה סוג תרגול, זאת אומרת, באיזה רמה אני רוצה שהסטודנטים שלי יגיבו, זה כבר באמת נכנס לחשיבה שהיא יותר עמוקה. אז איזה רעיונות יש לנו בכלל בכל התחום הזה של שאלות, שאחר כך אנחנו נראה איך זה גם מתבטא בכלים דיגיטליים. אז כלומר, בתחילת הסמסטר אפשר לשאול את התלמידים מה המציפיות שלהם, מהקורס, מהנושא שאנחנו הולכים ללמד. להציג בעיה ולבקש סיור מוחות על הבעיה שהוצגה, אוקיי? אז יש לנו שאלות של open end, שזה נקרא סוג של open end, שאפשר ממש באמצעותה לבקש מהסטודנטים להביע את דעתם. שאלות של סקר, אוקיי? שפה אנחנו נשתמש בעמודות, אנחנו נרצה לראות את ההבנה של הסטודנטים, מי ענה נכון ומי בעצם לא הבין את מה שאנחנו העברנו. שאלות, לדוגמה, אתם מרצים בתחומים כמותיים, אז אנחנו יכולים להעלות שאלה שהתשובה שלה היא במספר, והמשתתפים צריכים להיות... מה? סליחה, אני פשוט כנראה אנוטקטיק, אני לא שמעתי כלום. סליחה. אוקיי, והמשתתפים צריכים להצביע על התשובה הנכונה, אוקיי? מקרה בוחן, סטדי קייס, דוגמה מצוינת לעשות... היא לקחת, להתחיל לספר את המקרה ולעצור אותו, לחלק אותו, וכל פעם להעלות איזושהי שאלה, שהיא שואלת מה עכשיו הסטודנטים החליטו לעשות, ולראות מה עמדת הכיתה, מה עמדת הלומדים, אוקיי? ולבנות תהליך של שאלות, שהוא משתלב בתוך ההרצאה, בתוך הניתוח של המקרה. אוקיי, אז כמו שאמרנו, שאלות שהתשובה היא במולטי צ'וייס או סינגל צ'וייס, אני קורא לזה ככה ותכף אתם תבינו שהתשובה היא בכן ולא, יש לנו אפשרות של Q&A, שאלות בעצם שאנחנו פותחים סקר, שאנחנו משתמשים בסקר כדי שסטודנטים יוכלו להפיץ לנו ולשאול כל שאלות, שיוכלו לכתוב. שאלות כלליות, זה שאלות, כלומר, שאנחנו נבקש שוב את הדעה שלהם, חוות דעת, וכמובן, כמובן, משוב וסיכום של קורס. אין כמו להשתמש בצורה, עם כלי שגם עושה את זה בצורה יפה וגם מעניין וגם אפשר לאסוף תובנות ולסכם קורס בצורה הזאת. אז זו דוגמה אחת מתוך המנטימטר שתכף אנחנו נעבור אליה ואנחנו נדבר. איך אנחנו בעצם מייצרים ענן מילים? זה סוג של שאלה שהיא, שאם אנחנו ניקח את זה שוב לבלום, לטקסונומיה של בלום, אז איפה הייתם שמים אותה? מישהו רוצה להגיד? אז בואו את השאלה, את מה שכתוב פה באנגלית, אבל
שאני ניגש ואני רוצה להשתמש בשאלה של ענן מילים. זה יכול להיות applying למשל. אוקיי, נכון. הנה, בואו נראה גם מה כותבים בצ'אט. יישום, בהחלט. אז אנחנו נוכל להשתמש, כמו שאתם רואים, יש פה אפשרות לקחת את השאלות של ענן מילים ולשאול אותם. גם מה הם, אחרי שהם שמעו את התוכן של השיעור, מה הם חושבים, איך ניתן רפלקציה, יישום, הבנה, רגע של מה בדיוק אנחנו רצינו להעביר, ואם הם הבינו את זה. זה שיקוף מאוד מאוד חזק. בואו נעבור לעוד סוג שאלה. פה אנחנו נשתמש בעמודות. ומתי אנחנו נשתמש בעמודות? מה ההבדל בין עמודות לבין שאלה שהיא דירוג? אוקיי? יש לי מישהו... כשנרצה לדעת דעה. אוקיי, נכון. אז בעמודות אנחנו נוכל לדעת את הדעה, נוכל לראות את מי בעצם פה ענה נכון או לא נכון, ונוכל להצביע על התשובה הנכונה, ובדירוג הוא בעצם מתייחס לדעה מסוימת שיש לנו ומה ההתפלגות של הדעות. אוקיי? כן, אם מישהו דבר, אני פשוט שדבר בכל, כי אני לא כל כך... אמרתי שזה גם אנליזה, אני חושבת שזה מתאים לאנליזה. בדיוק, הנה, אז אולי זה השקופית שככה תוכל להראות לנו, אבל יש לנו היום כלים דיגיטליים, שמראינו אפילו איפה הממוצע של התגובות יושב, כשאנחנו עושים שאלות של דירוג, אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות שעל ערכים מסוימים, הכיתה ענתה, נתנה ציון לערך הראשון, שהציון שם הוא 9, בסדר? זה איזשהו ממוצע, אנליזה של, של כל הדירוגים שעלו. אוקיי, בואו נראה, אז הנה גם פה רנק, האפשרות שאנחנו בעצם מדרגים את, את הקריטריונים, עמדות מסוימות שאנחנו רוצים לתת ולשמוע. טוב, אז לפני שאני עובר לכלים עצמם, לגוגל פורמס, אז אם אני ככה מסכם, אני מאוד, שוב, מאוד חשוב לי שאתם נסתכל מעכשיו על סוגי השאלות שאנחנו בוחרים להשתמש ולשלב, בצורה, מה בדיוק אנחנו נרצה, מה המטרה של ה... של השאלה שאנחנו שואלים, ועל מה היא עונה לפי הטקסונומיה של בלום. בסדר? זה ממש יעזור לכם להבין מה אתם יוצרים. אוקיי, אני אעשה סטופ, אני אשתף מסך... אוקיי, אז אני אעשה סטופ שר, ואני אשתף את המסך השני שלי. שר, אוקיי. אז לפני שאנחנו נעבור גם לעוד כלים דיגיטליים ולעוד דברים, כלים שרשמנו שאנחנו נעבור עליהם, אז אין כמו להתחיל עם שאלון של גוגל פורמס. בגוגל פורמס יש לנו, מעבר לעובדה שאני יכול לייצר בגוגל פורמס שאלות שהן בודקות ידע, בסדר? בעיקר בדיקה של ידע וכמובן שאלון, בחינה, עם ציון, שאלון שהוא סקר, בסדר? הכי פשוט סקר, שהוא, שגוגל פורמס מאפשרים לנו. אני רוצה להכיר לכם איזשהו פיצ'ר מאוד נחמד. יש לנו פה, בגוגל פורמס, מין כמו לחצן של פאזל. זה נמצא אצל כל אחד. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ עליו, ובעצם לראות איזה תוספים מותקנים לכם. תכף אנחנו נראה איך אנחנו מתקנים תוספים, אבל בעיקרון יש פה, אני התקנתי פה בעצם שלושה תוספים, והתוספים האלה עוזרים לי לנהל את השאלון שאני יוצר בגוגל פורמס. החלטתי לייצר את השאלון, שאלון הוא בודק את הידע, ואני רוצה שמהשאלון הזה, מעבר לעובדה שאני יוצא מנקודת ההנחה שאתם מכירים את האפשרויות שיש בגוגל פורמס, תקנו אותי אם אני טועה, אבל אנחנו יודעים שבגוגל פורמס אני אוכל, יש לי מגוון שאלות שדיברנו עליהן גם מקודם,
אז בתוספים האלה יש את הסף אחד, שהוא בעצם מאפשר לי מכל תגובה לייצר קובץ PDF, תעודת הסמכה, שנשלח אל המשתתפים. כל מי שממלא את השאלון, צריך לנו שאלון הזה, יקבל אל האימייל שלו קובץ PDF אוטומטית, בלי שאני נוגע בו, ששם כתוב לפי שדות שהגדרתי בטופס, את השם שלו, תבנית שהכנסתי מראש אל תוך התוסף הזה, והוא נשלח אליו אוטומטית. דבר נוסף שיש לנו פה זה פורום פאבלישר, להגדיר זמן לפורום. מתי הפורום הזה בעצם נפתח ומתי הוא נסגר, להגדיר לו זמנים, דברים שהיום אני לא יכול להגדיר זמנים. וכמובן אני אוכל להוסיף לו, יש עוד המון המון אפשרויות נוספות של להוסיף טיימרים, להוסיף כל מיני פיצ'רים בתוך המצגת, בתוך הגוגל פורמס, ואני כבר אומר, אני אשלח לכם את העמוד הזה, שיש בו הסברים מה כל תוסף עושה ואיך אפשר להשתמש בו. בסדר? אז ככה שתדעו שאתם תקבלו הסבר על כל תוסף. אבל מה שחשוב לי הוא קודם כל שתדעו שיש דבר כזה שנקרא תוספים. בסדר? ואפשר למצוא תוספים מדהימים לדברים. מאוד חשוב להגיד, אל תשמרו מידע רגיש בכלל, באופן כללי, שאנחנו מוסיפים תוספים לאפליקציות, המידע שאנחנו נבחר לשתף, שלא יהיה מידע רגיש. אוקיי. טוב. עכשיו, את השאלון הזה, אני רוצה לקחת אותו, ואני אקרא לכם איזשהו כלי חמוד, שנקרא Phobie.io. זה בעצם אפליקציה ספרדית, שמה שהיא עושה, היא ממירה את הטופס הזה, בואו נכיר, סתם טופס שהכנתי אותו, לבוט. אז בואו נראה איך אני יוצר, אני ממש לוקח את הקישור של, של השאלון, ואני מטמיע אותו בקריאת מי בוט, לחצתי, נפתח לי חלון חדש, ואז אני מגדיר פה את השאלות, it was a pleasure talking to you, טוב, אני אשאיר את זה ככה בינתיים, אני לא אשנה את זה, insert your email, אוקיי, אני מכניס את האימייל שלי, אופה, למה אני צריך להכניס את האימייל שלי? שאם אני ארצה לחזור ולערוך את הבוט הזה בהמשך, אז זה, אני אוכל להיכנס באמצעות האימייל אל הקישור הזה ולערוך. אוקיי. ואז בעצם אנחנו יכולים לשתף, אני אחץ על קופי. בסדר? בואו נראה. היי דר, שם, אני כותב את השם שלי, אני אשלח את זה גם אליכם, שתוכלו ככה להתעסק עם זה בעצמכם. אז אני כותב את השם שלי, לדוגמה ירון, לצורך העניין. ירון, סנד. מה הצבע האהוב עליך? חול. ותמונה, ומה דעתך על התמונה, ואני צריך לענות, מזכיר לי שיש איזה חג היום, ואני לוחץ על send, ופה זה נגמר. לקחתי שאלון בגוגל פורמס, שהוא מאוד לא, יכול להיות שהוא לא מספיק נחמד, וטיפה הפכתי אותו ליותר חווייתי. ואנשים מאוד אוהבים את הטריק הזה, לקחת את השאלונים, ואפשר לעשות את זה בכל סוגי השאלות בגוגל פורמס. אני עשיתי את זה עם שאלונים ממש מורכבים, ארוכים, וזה עבד נהדר, שאלות של דירוג, שאלות של, של, פסקאות, שיבוץ, כל, מאצ'ינג, כל דבר. יונתן, אפשר לשלוח את זה ו... כשאלון כאילו, והם ממלאים את זה בצורה כזאת? בדיוק, גם תכנסי, גם עכשיו, גם דרך הפלאפון זה ממש נראה כמו מסנג'ר כזה, שהבוט מדבר איתך, ואפשר להוסיף גם לכל, לכל תגובה, אני יכול להוסיף לה משוב, אוקיי? אם אני הולך לפה, edit your boot, מה הצבע האהוב עליך?
אני יכולה לפרסם את זה בפייסבוק, ואנשים יעלו את זה, יענו על זה דרך הפייסבוק, דרך הלינק. בטח, כן, הנה הלינק ששלחתי, תשים אותו בפייסבוק. את רואה שיש לי פה מה הצבע אהוב עליך, אני מוסיף פלוס, ואז בוט מסאג', וואי, זה גם הצבע שאני אוהב. בסדר? כאילו הבוט עונה לו. ואז פה אני אוכל גם, מה דעתך על התמונה? צודק, צודק. נכון. אוקיי? כאילו זה יכול להיות לגמרי בצורה הזאת, ולמשחק את זה. זהו, עד לפה. איך רואים את הסטטיסטיקות? מה? איך רואים את הסטטיסטיקות אחר כך של התשובות? זה מגיע לפה, הנה. זה מגיע לפה, לגוגל פורם, זה כאילו משוייך. זה משוייך לגיליון. מעולה. יש אפשרות אם זו תשובה לדעת נכונה או לא נכונה, כמו שיש בגוגל פורם? זה בסך הכל מציג את זה בצורה שונה. כל התגובות נרשמות בגוגל פורמס המקורי. אבל בגוגל פורם, אם הוא לא עונה, הוא עונה תשובה שגויה, הוא יכול לקבל הודעה שזו תשובה שגויה. גם פה? אז גם פה הוא יוכל לקבל, כן, כל מה שאת נגדירה, כל מה שתגדירי פה, זה השתקף. אם נניח אני הגדרתי שהצבע האהוב צריך להיות אדום, והוא כותב כחול, יש לי אפשרות לראות את זה, לתת לו את האופציה הזאת? כן. מה אני צריכה לעשות? את מגדירה את הטופס, את מגדירה את הטופס רגיל, כמו שאת תמיד מגדירה אותו, בסדר? אחר כך, אוקיי, בתגובות, אם את עושה אותו כבוחן, לצורך העניין, בסדר? אוקיי. אז את תוכלי לראות את זה, הרי שהוא מקבל, סטודנט שעכשיו עושה בוחן בגוגל פורמס, אז את, או שאת עושה לו בדיקה ידנית, או שאת עושה את הבדיקה האוטומטית, שאת מגדירה מראש מה הניקוד בכל שאלה, נכון? אני רוצה שאם התשובה שגויה, הוא יקבל הודעה שהתשובה שגויה, שינסה שוב פעם. משהו שאפשרי, אני לא רואה איך כן. אז הנה, בואי תנסי את השאלון שלך, בסדר? שאת רוצה, תעלי אותו לתוכנה, לאפליקציה שהראיתי, לפובי, אני אשלח את הקישור הזה. אני, כן. ותצרי איתי קשר, כאילו אחר כך, כאילו שלי, כאילו תצא להתייעץ, אז בסדר. טלי, האם ניתן לתת פידבק על כל משיח של הבוט הכוונה? מה הכוונה פידבק? מה שהראיתי, זה באפשרות הרגילה. זה כלי חינמי? כן, זה כלי חינמי, ואני אומר, זה באופן כללי. לעולם אל תשתפו מידע רגיש. בסדר? אלי פה בטוח יוכל להגיד, כלי שהוא חינמי, אז אתם המוצר, ו... לי אין אחריות כמובן, ואני גם אומר תמיד, לא לשתף דברים רגישים, לא תעודות זהות ולא כאלה, כי אי אפשר לדעת. בוא, זה דברים שהם נחמדים, שהם טובים. רוב הכלים הם גם חינמים, רוב הכלים שאנחנו משתמשים ביום יום הם חינמים וזה בסדר, אבל זה חשוב להגיד את זה, שתדעו ערים לדבר. אוקיי. אז זה מבחינת התפסים, ויש לנו פה, בכל אפשרות כזאת בעצם לייצר סוגי שאלות, כמו שאתם רואים, כל דברים שאנחנו נוכל איזה. טוב, דבר אחרון לפני שאני עובר, זה יש לנו, אם אני לוחץ על שאלה, תיאור, מעבר לסעיף על סמך תשובה. מכירים את האופציה הזאת? מעבר לסעיף אשמח תשובה מקים, אוקיי, זה בעצם האפשרות שלנו לבנות שאלון עם סוג של קונדישנים מאוד, מעברים שמאוד מאוד מאוד לייט, אבל אפשר להעביר ככה את השאלות הבאות לפי מה שהיה משתתף ענה לנו. אוקיי, מכירים את זה? מעולה, בסדר. לוחץ, מעביר את זה את הצפצים לפי הדברים האלה, וזהו, בואו נראה טיפה שאלות, ואם לא, אני אעבור אל הכלי הבא. התשובות מגיעות חזרה לגוגל, כן.
אי אפשר לחזור ונעלות שוב על התשובה, נכון, אי אפשר לחזור אחורה ב... כן, טוב. טוב, נמשיך הלאה. רגע. שתף את המסך. אז דיברנו על פובי ועל גוגל פורמס, וככה דיברנו ממש בקטנה, אבל לקחתם כלי אחד שאפשר לעשות ממנו את הגוגל פורמס, וגם תוספים. תוספים זה אפשרויות שאפשר להכניס לתוך ה... הגוגל פורמס, שהם יעזרו לכם לנהל את התגובות, לנהל זמנים, לנהל את הצורת עבודה, לעשות את הטיפה יותר אוטומטית, וכדאי ממש להכיר את התחום הזה. הכלי הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו הוא מנטימטר. וכאן מה שאני רוצה שתסריקו את הקוד QR שיש לכם על המסך עם הפלאפונים. אז... מי שיש לו אייפון אז הוא יוכל ממש לפתוח את החלון, את החלק העליון של המסך, יש אפשרות של קוד QR, ומי שיש אנדרואיד הוא פותח את המצלמה וכאילו מצלם את, את המסך. אני בינתיים יוצא סטופ שם ואני אשלח לינק גם בצ'אט למי שלא הצליח לקחת את זה, אז אני מעתיק את הקישור. אולי רק תחזיר את זה בשיתוף כדי שנוכל לעשות את זה. שלחתי את הלינק בצ'אט לכולם. ויש לנו עוד כלי אחד שאני רוצה להספיק היום להראות לכם, אז אנחנו גם נזדרז עליו. יונתן, לגבי ה-QR code, אפשר לשמור אותו נגיד לתקופה ארוכה יותר, נגיד לי יש נגיד חשבון שהוא בייסיק בתשלום והוא נותן לי עד 14 יום כאילו לשמור את אותו QR, כאילו אי אפשר לשמור את הקישור כקישור פעיל קבוע לאורך זמן ארוך, נכון? אתה מדבר על סתם שאתה נכנס למחולל, מה? שאתה נכנס על המנטימטר. על המנטימטר, נכון, הקוד הזה משתנה שם. כן, אוקיי, ברק בקוד של QR. אוקיי, זה הדשבורד שלי, של המנטימטר, גם היה לי תקופה שהייתי מנוי, שילמתי להם כסף על הדברים, אבל זה באמת ככה מערכת שהיא מאוד מאוד מאוד, אני מאוד אוהב אותה, והיא עושה הרבה דברים מעניינים, וזה לגמרי משהו, אני אכנס אלינו, משהו מאוד מעניין פה, וואו, כבר 25 אנשים מכם ענו על השאלה הראשונה, וזה כל כך יפה לראות, שהמנטימטר יש לו שתי תצורות. אפשרות אחת זה שאני מוביל אתכם בין שאלה לשאלה, ואתם בעצם איתי בלייב. אפשרות השנייה שאני נותן למשתתפים אפשרות לענות על השאלות. אוקיי? ולהתקדם לבד לפי התוכן. עכשיו, לכל שקופית כזאת, אנחנו יכולים להכניס, זוכרים שאמרתי לכם מקרה בוחן, שאפשר ממש לקחת מקרה, לנתח, לשים את המידע ולשלב בין כל חלק שאנחנו מתקדמים בסיפור, שאלה, סקר, משוב, אז אותו הדבר גם פה. אנחנו ממש נוכל להטמיע בכל שקופית במנטימטר, וידאו, פודקאסט, אודיו, מידע, פיסת מידע, לבנות תהליך למידה שלם, ממש לומדה דיגיטלית, שאנחנו גם מקבלים משובים כל הזמן מכל מי שענה. אוקיי? אז בואו נלך לשאלה הבאה שלנו. אוקיי, אז מה קורה איתך? אז קודם כל שנייה, אני אחזור רגע אחורה. מאיפה אתם בארץ? אז 36 אנשים ענו, יש לנו אפילו מפריז אנשים, אז יופי, כיף לראות את כולכם מהצפון, מרמת הגולן ועד הדרום, באר שבע.
טוב, מה קורה אתכם בימים אלו? אז חצי חצי, חצי עובד מהבית, חצי עובד כרגיל. אני אגיד לכם את האמת, זו מצגת שהכנתי לפני שנתיים, ושום דבר לא השתנה. כאילו רציתי להתאים אותה, אבל אמרתי, אוקיי, זה, כאילו אנחנו נשארנו באותו סיטואציה, אז לא צריך באמת לשנות, אבל סתם אני צוחק. אז באמת יש לנו הרבה אנשים שעובדים מהבית, הרבה אנשים שעובדים כרגיל, זה הרגיל החדש. יופי. אז טיפה נכיר אחד השני, אני אעשה פה איזשהו גם מודלינג, אז הלוז של היום, שימו לב שמנטימטר הוא לא רק סקרים, הוא ממש פרזנטציות, אני אוכל להכיר לכם את המערכת, להראות לכם דברים תוך כדי, לדבר על נתונים, לשלב תמונות, ואנחנו נוכל ממש גם פה, אם אנחנו דיברנו על שאלה שהיא מה הציפיות שלך מהמפגש, ללמוד על מלא כלים, אבל רגע, אם נחזור שוב פעם להתחלה, ואני ארצה לקחת את השאלה הזאת, שאלה שהיא open-end, שאלה של סיור מוחות, אז על איזה מדרג זה יושב לי בטקסונומיה של בלום, על איזה צורך זה עונה לי, זה רק סוג אחד של שאלות, אוקיי? אבל אם אני רוצה לשמוע, לעשות בצורה כזאת, לשמוע עוד דעות, להבין, האם הצעות חדשות, אז נוכל להשתמש. אז יש לנו פה, באמת זה מדהים, אבל שוב, הציפיות הן להכיר כלים חדשים, וגם שלום עולמי, לגמרי, אנחנו, מי שכתב את זה, אנחנו איתך, איתך. אני חייב לציין שהכנסנו את מינטימטר לסל טכנולוגיות של מיטל, ברמה המוסדית כמובן, אז אם יש מישהו ש... כמוסד רוצים לשלב את זה עם רמה יותר משמעותית של אינטראקציות, אז גם זה אפשר. וואו, אז יש לי שאלה. אני ניסיתי להשתמש לפני כשנתיים, אבל הייתה לי בעיה עם מספרים, עברית, אנגלית, המספרים היו קופצים משמאל לימין, בקיצור, היה לי אפילו מנוי, אבל היו שאלות שהדבקתי כתמונה. אני מכיר את הבעיה הזאת. קודם כל, אני אגיד שתי דברים, אלי, אני רוצה רק להגיד שזה ממש בשורה, כי זה כלי שיכול לתת בשורה להרבה מרצים, איך להעביר היום בצורה חדשנית ומאוד מתקדמת, ממש כמו, כאילו, אני לא אגיד, אבל כמו אצל הגדולים, אז ככה היום צוותים גלובליים, שאני ליוויתי חברה גלובלית, הכנסנו את המנטימטר, ממש הכנסנו את המנטימטר. אז אני אוסיף על זה עוד מילה, כי תוך כדי הקורונה הבנו שהנושא של למידה פעילה וכל האינטראקציות הלימודיות בין מרצה לסטודנטים, אולי בינם לבין עצמם, דורש כלים נוספים, כלים שמגבירים או קצת יותר מתוחכמים ממה שהכרנו עד היום, ואני חושב שזה אחד הכלים. יש לו עוד קבוצה, יש עוד קבוצה נוספת של כלים שגם יכולה לתת מענה דומה, אבל מינטימטר הוא אחד מהם, והוא באמת בא לענות על צרכים שהיום המוסדות מתמודדים איתם, בעיקר בתקופה של הלמידה המקוונת. אוקיי, אז לגמרי, עכשיו לגבי העברית, אז יש בעיה עם העברית, כאשר אנחנו חורגים מ, אם אני לא טועה, 40 תווים, אז משהו בתווים, זאת אומרת, הפריסה של התוכנה, השדות שהם הגדירו איפה כל שדה של טקסט מתחיל ונגמר בתוכנה, אם זה בעברית זה מתחיל, השורות נכנסות אחת בתוך השנייה, שזה צריך לרדת שתי שורות. ולכן צריך לנסח את השאלות בצורה קצרה יותר. זאת אומרת, אין לי פה איזשהו תשובה אחרת. אופציה אחרת שהיא יותר יצירתית, היא להטמיע כרקע את השאלה, לקחת מצגת, לעצב את השקף עם השאלה, ולהעלות את זה כבקראונד לסקר. במקום שיהיה צבע לבן, אוקיי, מהצדדים, יהיה כבר את השקף עם השאלה, ואז רק להשתמש בסוגי שאלות אחרות שיש פה, כדי שיענו. הבנת? איך אפשר... נורם המספרים, מספרים משמאל לימין, גם עם מספרים יש בעיה שם. לפחות הייתה לפני שנתיים כשהשתמשתי ב... אפילו מנוי.
אז קודם כל, הרבה בגים כבר טופלו מאז, שווה להיכנס ולבדוק אם יש אותם את הבעיה הזאת, אבל על העברית הכרתי את זה. אז כמו שאמרתי, כלי, אז המנטימטר זה כלי מאוד חזק, גם לשפר מעורבות, למדוד, לשתף, לקבל פידבק ועוד. יונתן, שאלה נוספת. האישור עברית ואנגלית, למשל, שמים סימן שאלה והוא מופיע בצד הלא נכון. ניתן להתאפר בזה? כן, אפשר לקחת את ה... אפשר, מה שאני פשוט ממליץ, לקחת את התו שמופיע בחלק שהלך אחורה ולהוזיז אותו קדימה, זה כבר פתרון שנותן את ה... זה כבר... אבל יש פתרון יותר יפה, כלומר... לא, לא. אי אפשר להגדיר אישור כמו בוורד, אישור מימין לשמאל? אי אפשר. את רואה, זה גם פה במצגת שלי, לוקח את זה לשמאל. ושאלה נוספת, אתה יכול להראות איך מטמיעים את זה כרקע, את השאלה? כן, הרוקה? כן. כן, אני ממש ירוץ. אז פה, שוב, אנחנו כאילו מנסים להבין איך את הדעות, זאת אומרת, זהו של עמדות, גם פה אני אגיד שהייתי לוקח את זה לסוג שאלה אחר, נכון? הייתי לוקח את זה אולי לדירוג דווקא, לרנק, ולא לעמודות, בסדר? אז פה זה משהו שהייתי זה, אבל גם פה אל תתייחסו לשאלות, זה בסך הכל שואל על עובדים בתוך ארגון, על הסטטוס של עצמם. טוב. אז שימוש בגיפים, שימוש בכל מיני אפשרויות אחרות, וכאשר אנחנו מעבירים מידע, נוכל להעביר את זה בצורה הרבה יותר יצירתית. פה הכנסתי תמונה שהיא כמו background ואיזשהו ציטוט. אוקיי, אני ארוץ, הנה, ופה זו שאלה של מדרג. איזה מעלה הכי חשובה שתהיה אצל מניק? אין כאן תשובה נכונה או לא נכונה, אלא כל אחד יוכל לדרג את ה... מאפיינים שיש אצל מנהיג. אז בואו נראה, יגלה גמישות, מבין אותי, שיבין, אוקיי. הם דגול, הם יכולות הפרזנטציה שלו, הם חשובות, בעל תארים. כמובן שבעל תארים מקבל לדירוג הכי נמוך, אני כבר מנחש, והקשבה תקבל את המקום הגבוה לגמרי. או גמישות, יפה, טוב. אז איזה עוד סוגי שאלות יש לנו? זה משהו מאוד חמוד, צב, חתול וכלב שנמצאים במשרד, אתם רוצים להחליט איזה חיה אתם הולכים לאמץ במשרד, ואתם צריכים לבחור, אז בואו תבחרו את, את זה. עכשיו שימו לב שזה סוג שאלה של, של חידון כזה, כאילו אנחנו עושים שלוש אפשרויות, תכף אני אכריז על המנצח, אני לוחץ על אינטר כדי להראות את הזוכה. אוקיי? אז איזה חיה? עכשיו, גם פה זה רק סוג של שאלה שאני יכול לקחת אותה ולהשתמש, רגע להבין. אז בואו נראה, המסך ככה רוטט. זה צו, אז צו, אנחנו כנראה נאמץ את הצו. צו גם לא עושה רעש, גם לא מצריך טיפול יותר מדי, אפשר להשאיר אותו בסופי שבוע, שום דבר לא יקרה לו, טיפה חסה, והכל יהיה בסדר. חתול וכלב, זה טיפה, אנחנו צריכים להתעסק איתם יותר. מעולה. אל תשפטו. שוב, זה דברים שהם, אני בעיקר מה שאני רציתי להראות פה, את האפשרויות, איך אנחנו יכולים באמצעות הכלי הזה, לעשות ממש הרצאות וסשנים שלהם. וכמובן, פידבק, פידבק זה הדבר שהוא הכי חשוב, תמיד כדי שנוכל להשתפר, ואז פה אני באמת ככה מבקש לקבל פידבק, שזה יש לנו מהסטרונג, אלא מי הכי מסכים, disagree, אלא בעצם מצד ימין זה שאני מאוד מאוד מסכים, זה מ-1 עד 5, 5 זה מאוד מסכים, במידה רבה מאוד, וב-1 זה כמעט ולא, ואנחנו יכולים פה לראות את ההתפלגות של התוצאות. אוקיי, אז פה אנחנו גם ננסה להבין, אוקיי? מה העמדות שיש לנו
איזה סוגי שאלות. טוב, בואו עכשיו אנחנו נעשה שאלות, נעשה זמן לשאלות. אוקיי. אז אפשר כמובן להכניס את המצגות האלה לזום ולסלאק ולזה, ופשוט כל דבר ואפשר להשתמש, והיום גם בזום יש אפשרות של אפליקציות שאפשר להוסיף. טוב. אז זה ככה המנטימטר, הפרזנטיישן, אם אני נחץ על ניו פרזנטיישן, אני אתן לה שם, אז גם פה אני אצטרך לחשוב איזה סוגי שאלות אני בוחר. רגע שזה יעלה לי. אוקיי, אז הנה יש לי פה את המולטי צ'וייס, אוקיי, זוכרים? וורד, אופן אנד, Q&A, רנקינג, סקיילס, סלקט אנסר, טייפ אנסר, אוקיי? ממש אפשרויות של למלא את השאלות, אז שאלות שהן פתוחות, סגורות, שאלות שצריך לתת משוב על תמונה מסוימת. פה אנחנו מכניסים תוכן. בסדר? ממש תוכן, בולט, כותרות, פסקאות, וידאו, ביג טק, נאמבר, ציטוטים. אנחנו, תבינו, זו מערכת שלמה שאתם יכולים לעשות את הדברים, טיימליין מרקר, אפילו לא הראיתי פה את החלק ממה שהמערכת הזאת מאפשרת, מירו, מי שמשתמש במירו, כלי אדיר שאני משתמש בו הרבה, שהוא בעצם, אני מתכנן איתו תהליכים, כלי במירו, עם עוד שותפים, אז אפשר לשתף בין הדברים, בסדר? פה עשינו את ה-Who Will Win, אבל גם התפלגות, של אייטמים שנוכל לראות איפה, מה הקבוצה חושבת על לפי קטריונים מסוימים, בסדר? בין האימפקט, בסדר? לפי מדדים שאנחנו נרצה לערוך ביניהם השוואה. אוקיי. עכשיו, אם ככה, מי ששאל אותי, אני אקח את המולטי צ'וייס לצורך העניין, ופה אני אוכל, באימייג' אני פשוט מוסיף את הבקראונד, מי ששאל איך אנחנו מוסיפים, אז אני מוסיף את הבקראונד בצורה הזאת. בסדר? פה אני מעלה אותה, את התמונה, וזה יושב לי בצורה הזאת. נראה פה עוד דברים. טוב. אני רואה שנוכל ככה להראות לכם, אבל אוקיי, אז פה השתמשת, בסדר. בואו נראה רגע שאלות. יש פה שאלה לגבי היכולת להשתמש לאחר סיום ההתקשרות. האם זה זמין לנו המצגות? אני אנסה לראות מה השאלות שעולות בצ'אט. כלומר, אחרי תקופת המנוי, הכוונה? כן. כן, זה זמין, זה לא נמחק. זה זמין. יש עוד שאלות? עד כמה נוח להטמיע את הכלי בתוך מצגת? כמו שהראיתי, אפשר לעשות אימפורט או להעלות את זה כתמונות לרקעים, שזה ההמלצה שלי, ואז זה נראה ממש פריסה מלאה. אפשר גם לעשות אימפורט, ממש להעלות פאורפוינט, וזה יעלה את זה. כמובן, זה יעלה את זה רק כקובץ, לא בלי הנפשות ובלי מעברים. זה מעלה את זה כמו תמונה, זה לא מעלה את זה בצורה שונה. יש כאן עוד שאלה, יונתן, איך מטמיעים את האפליקציות בזום במהלך מפגש?
אז הטיפ שלי הוא עדיין לא להשתמש באופציה של האפליקציות שיש בזום, מכיוון שלא כולם התקנו את הגרסה שלהם, וזה דורש שגם הצד השני יוריד ויתקין את התוסף הזה של האפליקציה. אם הבנתי נכון, לזה מתכוונים, לאפליקציות שיש. כן. נראה לי טל שאל או שאלה, אבל אתה מציע שפשוט להציג, לשתף מסך. בדיוק, כן. וגם באחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם, זה לעשות איזושהי הערכה של תועלת מול עלות. כמה תועלת יהיה לי עכשיו לבקש מכולם להתקין את האפליקציה, וכמה משאבים אני אבזבז על זה מול האפשרות שלי לשתף מסך, ובזה לסיים את העניין. בגלל זה גם גוגל פורמס, הרבה פעמים גוגל פורמס הוא תשובה, תשובה ועונה לי לצרכים. כי לכולם יש גוגל, כן, נורא פשוט לשתף, כן. אז אוקיי, אז יש עוד דברים? אוקיי, אני אראה ממש בקצרה את הכלי הבא שאנחנו, שרציתי להראות. ואני גם בצ'אט שולח סקירה על תוספים מגניבים נוספים שיש לגוגל פורמס, אז שלחתי את הכל עכשיו בצ'אט. גם מי שצריך טוב לי אימייל לכל, ונעבור לשקף ככה הסופי שהכנתי. רגע. אוקיי. שתף מסך. אז דיברנו על המנטימטר, כלי נוסף שיש זה הקוויזז, שהוא בעצם מאפשר כמו קאות, אוקיי? שאנחנו מכירים את הקאות שהוא חידון שכל אחד צריך להשיג את הנקודות וכמה שיותר מהר, אז הקוויזז קודם כל קאות היום הוא בתשלום, תשלום צריך לשלם, כל אחד צריך לשלם עליו, כבר לא בחינם, אז הקוויזז זה עדיין אלטרנטיבה שהיא חינמית, ויש שתי תצורות לדבר הזה, כמו במנטימטר, אפשרות אחת שאני אשחק ואקבל משוב בצורה אישית, תוך כדי, ואפשרות השנייה בכיתה, לעשות לייב בכיתה, ושכולם בעצם יהיו איתי. ירנדן, שתדע שהפוסט לא עובד, של כל הכל. הוא לא עובד? אוקיי, אז אני אשלח תכף את ה... אז אני אשלח את הקישור מחדש. ואנחנו גם נעביר את זה אחר כך לכולם. אוקיי, מעולה. אז יעבירו את זה אליכם. בסדר, תודה, אלי. דבר אחרון, שלמרות שאני ככה מאוד... מה, סליחה, יונתן, מה היתרון של קוויזז על מנטימטר? אז כמו שאמרתי, קוויזז הוא... המנטימטר הוא פרזנטציה. הוא ממש תוכן, אנחנו מעבירים תוכן באמצעותו. וגם תוך כדי משלבים אינטראקטיביות. אוקיי? איזשהם סקרים, שאלות, משוב של קהל, אבל התוכנה, המנטימטר, זה תוכנה לפרזנטציות. אוקיי? זה לא איזשהו משחק. זה ממש לקחת ולשנות את כל מה שאנחנו חושבים על עולם של איך להעביר את התוכן ולהעביר אותו אחרת, בצורה חדשנית ביותר. והקוויזז זה כמו קאות. אנחנו עושים חידון, בלייב, נחמד, מעולים, משחקים, מקבלים ניקוד כקבוצה, יש תחרות לצבור כמה שיותר נקודות, זה לא במנטימטר. לסיום אני ככה רוצה להציע לכם גם איזשהו כיוון חשיבה נוסף, מעבר למה שהתחלתי בו. גם פה בעצם תמיד תשאלו את עצמכם, מכיוון שאנחנו עולם של משופע בכלים, בסך הכל באמת זה רק טוב. אבל אנחנו תמיד נשאל, וזה גם מה שנייעץ לכל החברים שלי, זה הערכת כלים דיגיטליים, שאנחנו רוצים לבחון איזשהו כלי. אני חושב שזה הדבר שהכי נכון לעשות, זה קודם כל לשאול את עצמי, מה התוכן שהכלי הזה נותן, עד כמה הוא מקדם את המטרות שלי, עד כמה הוא מקדם את הפדגוגיה, אוקיי? ולתת לו דירוג מ-1 עד 5, ולשים. והדבר שני זה איכות ונוחות להפעלה, החוויה של המשתמש, החוויה שלי כמשתתף, היצירה, עלויות, צדדים של תשתיות, okay, לקחת ולחבר בין שני הדברים האלה, בין נקרא לזה המקום המאוד מאוד הפדגוגי
והמטרות שהוא משתף, לבין התשתיות, והממוצע, אוקיי? הוא מה שיעזור לי לקבל החלטה, האם אני צריך לשלב את הכלי הזה או לא. ויש לזה חשיבה שהיא, אם תלכו איתה ותחשבו על העוד, אני חושב שהיא תיקח אתכם באמת ככה לאיזשהו סדר. אז שוב, תודה. אנחנו נסיים בזמן. תודה, יונתן. יש דקה, שתיים לשאלות, אז אולי אם יש עוד איזו שאלה. אני חושב שגם אחרי שיונתן עוד שנייה יסיים, יש פה גם את אפרת וגם את אישי, שאפשר גם להתייעץ איתם ולהעלות נושאים שאולי קצת יותר טכנו-פדגוגיים, אז אנחנו יכולים עוד להישאר כמה דקות אחרי. אבל כן, שאלות. יש לי שאלה, יותר נכון בקשה. קודם כל תודה יונתן על היום על הסדנה. הלינק הזה לקוויז, אתה יכול לשים? קוויזיז, כן. תודה. עוד שאלות? אני אשמח לשאלה. שאלה ישירות קשורה לזה, אבל בכל זאת שאלתי. אני מאוד מחפשת כלי לפורום לסטודנטים, כדי שהם יוכלו להעלות רעיונות יותר מורכבים מרק תשובה אחת, ויוכלו גם להתייחס אחד לשני. והשתמשתי הסמסטר בפדלט, אבל הוא נתן לי תשובה מאוד מאוד חלקית, כי קשה שם לעשות לייקים למשל לתגובות, קשה שם להתייחס לתגובות ספציפיות. הוא כן עושה סדר ומאפשר להעלות קבצים מכל הסוגים, שזה מאוד מאוד נחמד ומאפשר לי לעשות בסקשנים. אז אולי למישהו יש המלצה, קיבלתי עכשיו מנשבת אפרת, לגבי טרלו, אבל זה באמת יותר ניהול משימות משותף, שזה פחות מה שאני מחפשת, אני חושבת. כמה הסטודנטים שלך הם, זאת אומרת, טכנולוגים, נקרא לזה, זאת אומרת, הם יכולים להתמודד עם... אוקיי, אז הייתי חושב על אמירו. יש לי עוד תשובה ככה, שאלה אלייך שרית, את עובדת עם מודל באתר הקורס? כן. אז לצורך הזה דווקא הפורום של המודל הוא פשוט מעולה, ניסית אותו? כן, גם אי אפשר להעלות אליו קבצים מסוגים שונים, קשה לראות ביחד, למשל תחת נושא מסוים, סקשן מסוים, את התשובות השונות ולהתייחס בנפרד, קשה מאוד, אי אפשר שם משום צורה לענות, להעלות שאלה אנונימית, לא, זה דווקא כן קיבל מענה, זה דווקא כן אפשרי. אז תפני אלינו, אנחנו נוכל להעלות כמה רעיונות. אבל מירו זה גם כלי שנותן. מירו זה כלי נהדר. נהדר לעבודה שיתופית. מעולה, תודה. פרט, אז יש עוד שאלות? כי אני רוצה להגיד על מה ש... אז אנחנו כבר יישמנו, כבר יישמנו את מה שלימדת. אבל רק יישום אחד קטן חסר, שבסדר, צריך את ההגדרות העריכה של הגוגל פורמס, ולהפוך את הלינק ללינק שכל אחד שיש לו את הלינק יכול לגשת אל העריכה של הגוגל פורמס. נראה את זה. כל אחד יכול לגשת לעריכה. רק למי שיש... ואז אותו את לוקחת ואת מטמיעה בתוך הבוט. אני אראה את זה שנייה. באוסף... נכנסים אל השאלון. אל ההגדרות שלו, והצגת הקישור, כל המשתמשים באינטרנט שקשור מצב ראשתם יכולים לערוך את הפריט, העתקת קישור, אותו אני לוקח ואני מטמיע בגוגל, בבוט. עכשיו תעדכני את זה וזה יתעדכן אצל כולם. נהדר, אנחנו באמת נשמח אם תוכלו למלא את
המשוב הקצר הזה. כן, אני חושב שאפשר עכשיו שאלות, אם יש רעיונות ושאלות וניסיונות של אחרים, אז גם נשמח לשמוע, אז קדימה, הבמה פתוחה. אני אשמח לשאול, אני עובדת עם קבוצות שמגיעות, אני ממכון דוידסון, ובעצם יש לי פעילות שאני חוזרת עליה פעם, נגיד 10 פעמים בשבוע, ואני רוצה, יש לי בפנים נגיד ענן מילים, אבל אני רוצה מפעילות לפעילות רק לרוקן את זה ולאפשר לקבוצה הבאה להכניס את המילים שלה. השאלה אם אני יכולה על אותו קישור, על אותו QR לעשות את זה. מה אתה אומר למתן? טוב, אז אין מתנות בחינם, זה כבר צריך לרכוש רישיון של אינטרפרייז, לייצר ספרייה, ואז כל המנהלים והמדריכים נכנסים ומשתמשים בתבנית, והתוצאות יהיו בעצם תבנית שאנחנו משתמשים, אבל זה ברמה של ארגון שרוכש. הבנתי, אז הארגון צריך לרכוש ואז זה אפשרי. לרכוש, יוזרים, זה אירוע. הבנתי, אוקיי, בסדר. טוב. שאלות נוספות, חברים, דוגמאות, כלים שאתם מכירים. אז אם לא, אז תודה יונתן. היה מעניין מאוד. דוגמאות בחלקם פשוטות, חלקם מורכבות, שאפשר מהר מאוד ליישם. אז אנחנו גם נעביר את החומרים, ותודה לכל מי שהשתתף, וניפגש בימי עיון הבאים. אני מקווה שקיבלתם את הרשימה ואת הסדרה שלנו, אז אתם מוזמנים להעביר ולהצטרף. תודה יונתן, תודה לכולם. תודה על ההזמנה. תודה רבה. תודה רבה.